אבא, מה התחושות שלך ברגעים אלו? מסתכל על הכל מלמעלה, זה עדיין. התחושות האמיתיות הן מה שיש אחד כל אחד. מה את אומרת? לוקחים נשימה ארוכה עכשיו. התחלנו. תשמע, אני מרגישה מבחינתי זה לא, כאילו אני מרגישה במהות האמיתית של הדברים אין לי ספק. שמה? כאילו אני כן, שם הכל מתחבר והכל בסדר ואני מרגישה שזה כאילו לגמרי קשור וזה חלק ממה שאני אבל בכל התפאורה. אבא, יום הולדת שמח. מה עושה אדם שהוא עמך? שהוא לא תלמיד חכם? אתה מבין מאיפה המקור של שאלה? כאילו, זה בעצם זו השאלה. אני כאילו, אני יודעת שאנחנו בעל שם טוב, יופי טופי. מה זה עושה לי במצב? לא לחשוב יותר. לא, בדיוק הפוך. האופציה שאבא שלנו הציע לנו, ואני חושבת שעל זה אני מעריכה. יאללה, שלה לכותל, או למקום שהוא קדוש, הוא מושך עליו אנשים כאלה, מה לעשות? איזה חוצפה לחשוב שאבא הוא לא חסיד. איזה דבר אחר יש בחייו של אבא שיותר ממלא אותו זהות ושל כל הדברים האלה. אז אם הוא לא עושה את ההנהגה של רבנו, אז הוא לא חסיד. איזה שטויות, איזה שטויות. תסלחי לי, זה חוצפה ואני מתבייש שאתה עומד פה ומסביר לפרטי פרטים במה אתה חסיד. אבל היא לא אמרה שהוא לא חסיד. לא, אני רוצה... לא אמרתי שהוא לא חסיד. אני רוצה...